טוב, נעבור לכתב התביעה. הנתבעת אחת היא מדינת ישראל. הנתבעים 2 עד 6 הם שוטרים ביחידה ללוחמה בטרור של משטרת ישראל. ביום ה', 10/4/2007, נטלו הנתבעים 2 עד 6 בפיקודו של הקצין שמואל דבח, נטלו חלק בפעולת איחוד של היחידה ללוחמה בטרור ולחיסול פעיל הטרור איימן סייף. מלח, זה מנקה. זה מלח. הגיע זמנם של העניים להתעשר ושל העשירים למות. אם מישהו עושה משהו, אני יורה לו בראש. שוטרים, אתם לא האויבים שלנו. שוטרים, גם אתם מטורטרים. שוטרים, אתם לא האויבים שלנו. שוטרים, גם אתם מטורטרים. לימון! לימון! כל הכבוד, גיבור.